שלום אנשים, כאן נועם בסרטון חדש. הפעם המלצות שלי לאנימה. זה הולך להיות סדרה שאני אנסה להמליץ לכם כל פעם על כמה אנימות. האנימה הראשונה שאני רוצה להציג בפניכם זה אנימה בשם מגי, המספרת את סיפורי אלף לילה ולילה בצורה שרק אנימה יכולה להגיש, כמו סיפורים של על אלאדין, על אליבאבא וכו'. האנימה מאוד, שאני מאוד אוהב, הז'אנרים שלה היא אמאצ'י, הרפתקה ופנטזיה, ואני ממליץ לראות את האנימה הזאת מגיל 16. לסדרה של מגי יש שני עונות וסדרה על אחד הדמויות בשם סינדבד. האנימה השנייה שרציתי להמליץ עליה זה האנימה בלזבוב. האנימה מספרת על בנו של מלך השדים שהחליט למצוא אבא מאמץ בכדור הארץ, והוא נצמד לילד תיכון עבריין בשם אוגה תצומי, שמתברר שהוא העבריין הכי חזק בתיכון שלו. האנימה עם קומדיה מצוינת, עם דמויות מצחיקות, ואני מאוד ממליץ עליה בתור אנימה שהיא גם באטל שונן וגם קומדיה. האנימה השלישית. האנימה מספרת על זוג אחים שהם הגיימרים הכי טובים בעולם שלהם, כל כך טובים שהם ניצחו את אל המשחקים. ומה שהוא עושה, הוא ממליץ להם להגיע לעולם שלו, וזה כבכל סדרת איסקאי, המספרת איך הם הופכים בעולם של אל המשחקים לשליטים שלו. ואחד הסדרות האיסקאי הטובות ביותר, ואצלי בז'אנר האיסקאי מקום שני. האנימה שכל כך אהבתי שאני מחכה כבר כמה שנים טובות לעונה שנייה שאני לא יודע אם היא תצא או לא. האנימה כל כך הצליחה ברחבי העולם שכולם חשבו שיהיה לה המשך. האנימה הרביעית שרציתי להמליץ עליכם בשם כיתת ההתנגשות, המספרת על קבוצת תלמידים שהממשלה הביאה להם להתנגש בתמנון חייזרי או מוזר בצורה כלשהי. ועד סוף שנת הלימודים, והם אמרו להם שאם הם יצליחו הם יקבלו על זה כסף. אפילו שזה אנימה שנשמעת מוזר, משונה, אחד האנימות היותר טובות, היותר מושקעות שיצא לי לראות. אני ממליץ על האנימה הזאת בחום, ואני באמת מקווה שתאהבו אותה, כי זה אנימה עם סוף מדהים, עלילה מדהימה, סיפור מדהים, ואחד האנימות שאני הכי אוהב, והיא עד היום טופ, בין הטופ 10 האנימות שאני הכי אוהב. מרוב שהיא טובה יצא לה שני עונות, וכל חלק מספר משהו על הסיפור. חלק ראשון הם מנסים להתנגש בו, וחלק שני זה יותר חלק המספר על איך הם הצליחו. וזה באמת היה סוף מדהים, ואתם תאהבו את הסוף ואת האנימה הזאת באופן כללי אחרי שתראו אותה. אם אהבתם את הסרטון, תנו בלייק, בסאב ותשתפו.